תמיד נחמד, כתבה ריקי זקן. תמיד נחמד שעובר פרצוף מוכר ליד. תמיד נחמד לקבל חיבוק, לתת יד. תמיד נחמד לקבל חיוך במתנה, בלי שאלה, כל חיוך הוא נפלא. צחוק מתוק שלא נגמר, לחיים קצב נהדר. תמיד נחמד ללמוד עוד דבר, כאשר אני יודע אני מאושר. כאשר לא יודע אני שר, לחיים קצב נהדר. אם עברת ליד תמיד זה נחמד, בלי שאלה, לאחל לך יום נפלא.